שלום לכל הצופים היקרים. היום בעזרת השם אנחנו נלמד קצת על מעלת וסגולת היום הגדול של פורים. כולנו יודעים שנעשה לעם ישראל נס מאוד מאוד גדול ביום פורים. אחד מהדמויות המרכזיות בסיפור המגילה, מגילת אסתר, הוא אמן הרשע. אמן קיבל סמכות ותוקף מהמלך אחשוורוש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מהילדים הקטנים ועד הגדולים, אנשים, נשים וטף. והמן מוציא את הגזרה לפועל. הוא שולח אגרות לכל העולם, 127 מדינות, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. עם ישראל שומע על הגזרה הקשה. מרדכי היהודי מכנס 22 אלף תינוקות של בית רבן, ילדים קטנים שלומדים בחיידר בתלמוד תורה, ומתחיל ללמוד איתם תורה. אסתר המלכה, כששומעת על הגזרה, היא אומרת למרדכי, לך כנוס את כל היהודים, תקבץ את כולם. זה מה שהוא עשה, כמו שאמרנו. ומה אסתר עושה? אסתר אומרת לו, וגם אני ונערותיי, עצום, אנחנו נלך, אני אסוף את כל בנות ישראל, נלך נתפלל, נלך נזעק לאלוקים, נבקש ממנו שיבטל את הגזרה. וכולם יודעים מה היה בסוף, ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים, המה בשונאיהם. נגד כל הסיכויים, זה לא אמיתי, אומרים היום, זה לא אמיתי, זה לא יכול להיות. כן, זה אמיתי ועוד איך. התבטלה הגזרה, את המן ואת עשרת בניו תלו על העץ, וזכינו ליום הגדול הזה שנקרא פורים. על שם הפור, שהפיל המן באיזה חודש להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים, וכשהוא הפיל את הפור, הפור יצא על חודש אדר. הוא אמר, בחודש הזה משה רבנו, המנהיג הענק והגדול של עם ישראל, מת בחודש הזה, אז זה הזמן הטוב ביותר, זה סימן טוב. אבל הוא לא ידע שבאותו חודש, משה לא רק מת, אלא משה גם נולד בחודש הזה. וזמן הלידה של משה רבנו סימן טוב לעם ישראל. ולכן באמת בסופו של דבר, ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, התבטלה הגזרה מעל עם היהודי, אחשוורוש נתן להם לשלוח אגרות לכל המדינות של המלך, לעשות את הימים האלה, היום של פורים, ימי משתה ושמחה, כמו שכתוב, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. ואני רוצה להסביר בקצרה העוצמה של היום הגדול הזה, הסגולה של היום הגדול הזה, של יום פורים. בוא נבין קצת, בוא נלמד אותה קצת. כי הרבה מאיתנו חושבים, בהסתכלות שטחית, במחשבה שטחית, שפורים זה עד אלו ידע. אתם יודעים, שותים, משתכרים, עד אלו ידע, עד אלו, כולם שרים, עד אלו ידע, יאללה, אתה בא למשתה פורים, למסיבת פורים, קצת מסכות, רעשנים, מתחפשים, ואנשים חושבים שזה פורים. אבל באמת, יום פורים, במהות שלו, בהסתכלות קצת יותר עמוקה, ברובד פנימי יותר, זה יום של ישועות, יום של סגולות, יום שאדם יכול להשתמש בכלל הגדול הזה של ונהפוך הוא, אשר ישלוטו היהודים המה בשונאיהם, שכמו שמרדכי ואסתר הצליחו להפוך את הגזרה ממוות לחיים, מרע לטוב, כך כל אחד ואחת מאיתנו יכולים היום, ביום פורים, להפוך את החיים שלנו. מהרע לטוב, מאפלה לאור גדול, ממוות לחיים. מספרים, כדי להמחיש ולהסביר את המעלה של יום פורים, מספרים שבתקופת הבעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב, לפני בערך 300 שנה, היה יהודי ששר מן הדרך של המצוות של התורה, והיה בעל עבירות, היה עושה עבירות, היה הולך לכל מיני מקומות, והיה עושה עבירות לא טוב, עבירות קשים מאוד. הוא אסף פרוטה לפרוטה, רובל לרובל, ללכת ולעשות עם הכסף הזה עבירות. והנה, יום אחד הוא יוצא מהבית שלו, בדרכו ללכת לעשות עבירה קשה, והוא מגיע בדרך לאחת העיירות שהיו שם היהודים, והוא שומע קול המולה.
הוא שומע זעקות, הוא שומע צעקות. הוא עוצר, הוא שואל שמה מישהו, תאמר לי, מה זה הצעקות והזעקות האלה שאני שומע? אומר לו אותו יהודי, אומר לו המושל פה, הוא שולט על כל האזור שלנו, בין היתר על העיירה שלנו, יש לו סמכות לעשות ככל העולה ברוחו. נו, ומה קרה? הוא אומר לו, העלילו איזשהו עלילה עלינו, עלינו היהודים, והוא ביקש סכום עתק, סכום ענק של כסף, ואם לא, הוא הוציא לנו אוטומטום, שאם אנחנו לא מביאים לו את הכסף שהוא רוצה, את הסכום שהוא רוצה, הוא מגרש את כל היהודים מהעיירה הזאת. זה אסון גדול, בגלל זה כולם עכשיו זועקים, מתחננים לאלוקים. שאל אותו אותו יהודי, בעל עבירות, כמה כסף מדובר? אמר לו, המון כסף. אמר לו, כמה? אמר לו, 3,000 רובל. 3,000 רובל בזמנם, זה היה המון המון כסף. אומר לו, 3,000 רובל? הוא חושב אותו בעל עבירות, אותו עבריין, אותו פושע. הוא חושב, הוא אומר, זה בדיוק מה שיש לי בכיס. הוא פותח את הארנק, והוא אומר לו, הנה כך. אומר לו, מה? אומר לו, הנה כך את הארנק, יש פה 3,000 רובל. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן. לך מהר לרב שלכם, שילך לאותו מושל גוי, שגזר את הגזרה הזאת, תן לו את הכסף שיבטל את הגזרה. מה באמת? כן. הוא רץ בשמחה, רץ לרב, אומר לו, הרב, יש לנו את הכסף. אומר לו, איך? אומר לו, היה פה איזה יהודי. אחד, פגשתי אותו, התחיל לדבר איתי. סיפרתי לו מה קרה, נתן לי את הכסף. אומר לו, אתה בטוח שהוא נתן את זה בלב שלם? בלב שלם ונפש חפצה. הרב שמח מאוד, רץ מהר למושל, נתן לו את הכסף, המושל ביטל את הגזרה. הבעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב, מספר שבאותה שעה נעשה רעש מאוד מאוד גדול בשמיים. כי היהודי הזה, אותו בעל עבירות, בעצם הציל מאות ואלפים של יהודים מגזרה קשה של גירוש מהבית שלהם, מהעיירה שלהם, מהחיים שלהם, מהעבודה שלהם. וכיוון שזה עשה רעש מאוד מאוד גדול בשמיים, החליטו בשמיים לפצות את היהודי הזה ולתת לו עבור זה שכר. מה שכר ייתנו לו? קבעו לו בשמיים דבר מדהים, דבר מפליא מאוד. השכר שהוא קיבל, כך מספר הבעל שם טוב, שכל מה שהוא יוצא מפיו, כל מה שהוא יוציא מפיו, הכל יתקיים. ככל היוצא מפיו יעשה. מה שהוא יברך, יתקיים. כל ברכה שיבקשו ממנו, כל דבר שיוציא מפיו, הכל יתקיים. רק מה? התעוררה שאלה בשמיים. הרי אם אדם, כל מה שיוצא מפיו, אותו אחד, אם כל מה שיוצא מפיו יתקיים, זה גם מסוכן. אם יש לו איזושהי בעיה עם מישהו, אז הוא יכול לברך אותו, לברך אותו במרכאות, שימות, שיקרה לו משהו, וזה מסוכן. ולכן אומר הבעל שם טוב, גזרו על אותו אדם, שהוא יהיה שיקור כל חייו. מדי פעם יהיה לו הפוגה, כשהוא מתעורר ומתפקח מיינו, יהיה לו הפוגה, יהיה לו התנחתה, ואז הוא יוכל לברך. אבל ברוב הזמן הוא ישתה הרבה והוא יהיה שיקור. וכך היה. והנה מספר הרב הבעל שם טוב, שבאמת הייתה תקופה קשה לעם ישראל, מידת הדין הייתה מתוחה ונגזרה חס ושלום, גזרה קשה מאוד על עם ישראל. הבעל שם טוב שלח את אחד התלמידים שלו לאותו אדם, לאותו שיקור, לאותו יהודי. דפקו בדלת, אשתו פתחה את הדלת, אמרו לה שלום, בעלך נמצא פה, אמר כן, אבל הוא ישן כרגע. למה הוא ישן? הוא שותה הרבה. מי ששותה נרדם, בפורים אנחנו רואים את זה, אנשים שותים ונרדמים. תחכו שהוא יתעורר. הם חיכו כמה שעות טובות עד שהוא יתעורר. שיתעורר באו ואמרו לו, תשמע, יש איזה גזרה קשה, הרב שלח אותנו אליך. אמר להם, אני מבטל את כל הגזרות, את כל הגזרות הקשות מעם ישראל, ויהיה רק דברים טובים. הם ענו אמן ויצאו. והבעל שם טוב אומר שבאמת כך היה. כך היה שככל היוצא מפיו יעשה. בזכות אותה הקרבה שהוא הציל את אותם יהודים, הוא זכה לקבל כוח בפה. אבל מצד שני, הוא יכול להשתמש עם הפה שלו, עם הברכות שלו, דברים לא טובים. אז גזרו עליו גם שהוא יהיה שיקור. על פי זה, מסבירים רבותינו זיכרונם לברכה, את העוצמה של יום פורים, את הכוח, את הסגולה של יום פורים. ביום הזה, ביום פורים, כל אחד ואחת מאיתנו יש להם כוח בפה, בכוח התפילה,
לבטל גזרות קשות, לקבל את הברכות הכי גדולות, לקבל ישועות והצלחות, ולשנות את הטבע, לשנות סדרי בראשית, לשדד מערכות הטבע. רק מה? בא שטן לאלוקים, לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, ריבונו של עולם, זה לא פייר, זה לא הוגן. עכשיו בפורים הם יתפללו, וכל מה שהם לא יקבלו כל השנה, הם יקבלו ביום פורים, כי ביום פורים כל מה שהם מבקשים מקבלים. אז אמר אלוקים, אתה צודק, לכן אני אגזור עליהם גזרה, שהיא מצווה בעצם, שיש מצווה לשתות בפורים. שהם יהיו קצת ככה, בראש טוב מה שנקרא, ונצווה עליהם גם לשלוח מנות ומתנות לאביונים, שהם יהיו עסוקים במצוות כל היום, וכך לא יהיה להם זמן כל היום להתפלל. השטן הסכים לבורא עולם, ויצאו לדרך. מכאן אנחנו לומדים שבעצם ביום פורים, כל מה שאדם מבקש, הוא יכול לקבל. כל מה שאת תבקשי, כל מה שאתה תבקש, בכל תחום, בכל נושא שהוא, ביום הגדול והקדוש הזה של פורים, אנחנו נקבל. רק השטן לא מסכים. הוא אומר, זה לא הוגן. אז יש לנו מצווה לשתות קצת, כדי להשיח את דעתנו מהיום הגדול הזה של פורים, מהשעות הגדולות האלה של פורים, של היום הקדוש הזה. ולכן, המוסר השכל שאנחנו לומדים מזה, שכל אחד ואחת מאיתנו צריך לנצל את היום הגדול הזה של פורים לתפילה, לקריאת תהילים, לתחנונים, לבקשות, לקיום המצוות, על מנת שלא נפספס ולא נחמיץ את היום הגדול הזה. חז"ל אומרים על יום פורים, בהלכה כתוב, כל הפושט יד נותנים לו. כך אומרים חז"ל. לפי הפשט של ההלכה, הכוונה היא שאם אתה ביום פורים מגיע לאיזשהו מקום, או הולך ובדרך ניגש אליך מישהו ופושט את ידו, אז יש מצווה לתת, מצוות מתנות לאביונים, זכר מחצית השקל, מצוות צדקה. כל הפושט יד נותנים לו. לא בודקים אם הוא יהודי או גוי, תיתן לכולם. אם הוא אגון או לא אגון, נותנים לכולם ביום פורים. כל הפושט יד נותנים לו. אבל לפי תורת החסידות, לפי תורת הקבלה, מה הכוונה כל הפושט יד נותנים לו? הכוונה היא שכל מי שפושט ידו בתפילה לבורא עולם, ביום פורים נותנים לו. כל הפושט יד, כל הפושט ידו בפורים נותנים לו. אומר בורא עולם ביום הגדול הזה של פורים, אם אתם תפשטו ידכם, כוונה בתפילה, תישאו כפיים לשמיים, תזעקו לבורא עולם מהלב, מהנשמה, תהילים, בקשות, תפילות, כל מה שתבקשו, כל מה שתרצו ביום הזה תקבלו. פורים הוא השיא והחותם של כל המועדים. הוא גולת הכותרת של כל מועדי ישראל. זה מתחיל מפסח. בפסח כולם יודעים יצאנו ממצרים, הארי הקדוש אומר שזה הלידה של עם ישראל. אנחנו נולדנו ביציאת מצרים. כי מצרים זה כמו אישה מעוברת, שהיינו העובר סגור בבטנה, ומתי שהיא קוראת ללד, הוולד יוצא החוצה, אומר הארי הקדוש, כך עם ישראל. כשהיו במצרים, היו בעצם סגורים בבטן כמו אישה מעוברת, ויצאנו החוצה ביציאת מצרים, זה הלידה של עם ישראל. ילד שנולד, מיד לאחר מכן, הוא גדל שנה, שנתיים, שלוש, מתחילים לחנך אותו. אחר פסח יש לנו את ימי ספירת העומר. ימי ספירת העומר זה ימי של חינוך, ימי של בנייה. שבעה שבועות כל שבוע אנחנו בונים קומה רוחנית ששייכת אלינו. אנחנו עובדים על מידה מסוימת, חסד, גבורה, תפארת, עובדים על עצמנו, מחנכים את עצמנו. מיד לאחר מכן חג השבועות, חג השבועות, קבלת התורה, זה הבר מצווה של עם ישראל. עם ישראל כמו ילד נכנס לבר מצווה, גם אנחנו בשבועות קיבלנו את התורה, זה כמו בר מצווה. לאחר מכן יש לנו את ראש השנה ויום הכיפורים, שזה ימים של הכנה, גם אנחנו מכינים את עצמנו לתשובה. ילד גדל, מכין את עצמו לחתונה. נכנסים לחג הסוכות, הסוכה זה החופה. כמו חופה ממש. חתן וכלה נכנסים לחופה. שמיני עצרת מיד אחרי חג הסוכות, זה הייחוד של החתן והכלה, פה הם כבר נכנסים לבית שלהם. לאחר מכן, אחרי החגים, אנחנו נכנסים לתקופה קצת כזאת חושך, חורף, אפור. חושך הפני תהום זה חנוכה, אבל מאירים את זה בנרות חנוכה. כי אין ייאוש בעולם כלל, ואנחנו תמיד מאירים את האור הגדול של חנוכה, ומיד לאחר חנוכה, אנחנו מגיעים לפורים. פורים זה החג האחרון, המועד האחרון בשנה, שהוא מעל כל החגים, המועד העשירי והאחרון אחרי פורים, זה הגאולה העתידה. זאת אומרת, ההכנה לגאולה היא בזכות יום פורים. היא רצון שנזכה לנצל את היום הגדול הזה.
ואלוקים ישמע את התפילות של כולנו, כי כל הפושט יד נותנים לו, ונהפוך הוא אשר ישלטו יהודים המה בשונאיהם, נזכה לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.